בראש ובראשונה להודות מכל הלב לאורי המנכ"לית. זה לא סתם מגיעים מתל אביב לשלומי, יכולנו גם להגיע לשלוח את הברכה דרך שי, וגם ככה היינו עובדים דרך ברכה גדולה מאוד. עצם העובדה של חלוקת מחשבים שעומדת בראש מערכת, זה כשלעצמו דבר גדול מאוד, וכשאת מגיעה לשלומי, שוב, החוק ביותר במדינת ישראל, הכי קרוב לגבולה הצפונית במדינת ישראל, את עושה את זה בהתמדה בכל שנה, זה דבר ראוי לשבח, ובאמת אני מבקש להעריך מאוד את מה שאת עושה במסגרת העבודה שלך, ובוודאי שאת מגיעה לכאן לאישור שלנו לשלומי, והדו-שיח האישי עם הילדים, בהחלט אני חושב שהוא מחזק אותך מאוד, כדי להביא עוד מחשבים לילדי ישראל, כדי לחזק את המדינה ואת הנוער, שאין לו מחשב, קשה להורים להשיג מחשב, היום מחשב הוא דבר יחסית יקר, וזה לא פשוט לרכוש כאשר מדברים על שכר מינימום, ובכנסת מתווכחים, האם להעלות את השכר מ-3.8 ל-4.6, כאילו שאפשר לחיות ב-4,600 שקלים. אז כך שהמצב במדינה הוא בהחלט קשה, והעבודה שלכם היא עבודה טובה, ואם נתניהו בזמנו קבע את הפרויקט מחשב לכל ילד, אז מגיעה לו הזכות והקרדיט למהלך, למרות שאתם עושים את כל העבודה, והפוליטיקאים קוצרים את העתיד. אז תודה לכם, ולך שי, שאתה משלמים אותך, וגם גמיש מאוד בקריטריונים, שאנחנו מבקשים קצת להגן פינות, אותם ילדים, כל פעם הם מסבכים אותך. אני לא דיווחתי. כל פעם מסבכים אותו, אני מגיעה לטקסים האלה קבוע, וכל פעם אומרים, שי שעזר לנו עד כדי סיכון תפקידו. אבל חשוב שההורים ידעו. חלק מילדים כאן, יכלו אם לא היה שי, לא היו להם. כן. יכולים מחשב היום. אז שי כל הקטנות. זה ילד הספר. אבל לכם הורים וילדים, אני שוב פעם לפני מספר שנים, 11 שנים, כשהתחלתי בפרויקט כדי לחלק מחשב לכל ילד, היו קבוצות של 50, 40, 45 ו-30, ולאחר מכן ירדו ל-20 ו-15 היום, הייתי מתרגש מאוד בכל מעמד כזה. כאילו שעשיתי דבר ענק גדול מאוד. היום, כאשר אנחנו נמצאים ממש בסוף הדרך, לשאול את האחרונה שכמעט כל ילד בשלומי יש לו מחשב, זה בעיניי לא התרגשות, אלא סיפוק גדול מאוד, בכך שהצלחנו לעשות שוויון מוחלט בין כל ילדי שלומי, כמובן בזכות הארגון, העמותה, מחשב לכל ילד. כאן המקום להזכיר את החברים שלנו בלוס אנג'לס שעוזרים לנו בתרומה מאוד מאוד מכובדת, מכילה על הרשות, אבל לכם בהשתתפות, ובסופו של יום היא נותנת מספקת מחשבים יותר לאזרחי מדינת ישראל בחלום היישוב שלומי, ובאותה בית כנסת תפארת ישראל, אפשר לומר, ואני אומר זאת במילים מאוד מאוד, אני מבקש להודות לריי ולרב הסקילה על עבודתם הנמרצת מזה 3 שנים, שעושים טוב לעם ישראל וטוב לילדי הפריפריה. קחו לכם את המחשב הזה הביתה, מחר תקבלו אותו ותהנו ממנו, כמו שאמרה המנכ"לית, ענה אחת גדולה מאוד. אין לי ספק שאתם אומרים, תהיו מאוד מסופקים. כשאתם מסופקים, רואים ילדים ומסופקים במחשב, ולא חלילה מחפשים את הדרך לצאת מהדלת, לצאת להסתובב בחוץ, כך סתם, עוד שהמחשב תורם להשכלה של הילד, תורם להרחבת הידע של הילד, זהו בהחלט מה שנקרא צמצום פערים, והמילה כסף, אין מספיק כסף, היא לא מחשב, היא לא שם דבר בשלומי. לפעמים אנחנו מוצאים מצב שאצה הדרך לחלק מההורים, אבל הם לא עומדים בקריטריונים, אז אנחנו מנסים ליישר קווים ולהסביר להורים ממש בנחת רוח לאט לאט ובסבלנות, ובסופו של יום אנחנו מגיעים לכלל ילדי שלומי פתרונות מחשבים. למ"ס עשה סקר לאחרונה בשלומי בשנת 2008, אחד מנתוני הלמ"ס, כמה מחשבים יש בבתים של שלומי. 98% מכלל הילדים בשלומי יש מחשבים בכל בית. חברים, זה יישוב שאנחנו יודעים לדבר, הנה יוסי בן נור נמצא כאן באתר האינטרנט שלנו, אנחנו יודעים לדבר
עם התושבים, דרך המחשב, דרך כל מסר שניתן, לא צריך לעשות אותו מערכות כריזה, ולא להגיע למצב של מידע ישיר וזורם כל יום לילדים. גם אתם היום תראו את עצמכם באתר האינטרנט, תהיו גאים בכך שיש לכם מחשב, שאתם חלק מהקבוצה האיכותית בשלומי, וככה אני רואה אתכם. אתם ילדים טובים ומצלחים, ואתם הופכים להיות מצלחים יותר. לכם ההורים, אני יכול רק להמליץ, כמו הורה לכל דבר בעניין, זהו כלי מאוד משמעותי. בלעדיו, ילד מרגיש חסר לו משהו. תנו לו את כל האפשרות ללמוד מחשב, מצד שני תדעו גם להגביל אותו. לא חייב כל היום הילד יושב במחשב. תנו להם לפחות שבועיים ראשונים ללמוד ושיעשו מה שנראה להם במחשב, למעט כמובן להיכנס למקומות שגם ככה הם מוגבלים במערכת. אבל לאחר מכן כן את סדר יום בתוך הבית. אמרנו, החינוך, חברים, מתחיל קודם כל בבית. החינוך במשמעת למחשב זה בהחלט אחריות שלכם ההורים. אם סדר יודע להביא את המסרים, יודע לבד מה צריך לעשות, יודע לעשות סדר בתוך כיתות, את זה אנחנו יודעים לעשות. אחת הבעיות הגדולות שלנו במדינה זה שההורים לא מצליחים להעביר את המסר או את הסמכות ההורית לילדים. אנחנו רואים זאת ממש בהפרעות קשב של ילדים בבית הספר, לאחר מכן חוסר השתתפות של המורים ושל ההורים ביחד. ולכן אתם, כאשר יש להם ילדים קטנים, זה ההזדמנות להוביל את הילד נכון, לנצל את ההזדמנות לעשות במסגרת שמחשב לכל ילד, כן להמליץ לכם ההורים, שימו גבולות לילדים, תובילו אותם נכון בדרך החינוכית, כי אני סבור שאם אתם תדעו להוביל את הילדים נכון בבית, לנו, המערכת החינוכית, יהיה לנו קל יותר לפנק את הילדים, קל יותר להביא אותם להישגים, בית הספר יהיה פחות עם בעיות אלימות, ונוכל להוביל את הילדים לציונות ולהצלחה. לכן, בכל הזדמנות שאני מדבר עם הורים וילדים, אני מעביר את המסר, סמכות חייבת להיות בעל ואישה ביחד, אין דבר כזה בעל ואישה, אחד אומר כך והאישה אומרת אחרת. ולהיות מאוד מאוחדים, ילד שומע מסרים, יודע לקבל את המסרים ואת הסמכות של הורים כאשר שלכם מאוחדים. אז אני קודם כל רוצה לומר לכם שאני מאוד שמח שאני רואה את ההורים, רואה גם את הילדים שנמצאים בתוך הלשכה שלנו במועצה, אנחנו שזה הבית שלכם, ואנחנו מאוד גאים בכך שעברתם את המבחנים למעט. אני חושב שתי ילדים עברו גם היום בצהריים, הגיע שי, עשה להם את המבחן. תוך כדי סיכון מעמדו בתפקידו. ומנהלי בתי הספר תמשיכו לחלק לילדים ידע בנושא של מחשב, כי אני חושב שזו נקודה מאוד חשובה. בגדול, הילדים לא צריכים לא מורים למחשבים ושום דבר, הם לומדים מהר מאוד יותר טוב מאיתנו. אני מבקש בהחלט להודות לניר ולבית החינוך, לעדה שצלצלו את השעות נוספות בנושא הזה. גם פה הם צלצלים על חשבון הילדים. כל צלצלים לילדים, אבל כל פנים עשית... שלא תגידי שאת לא... נשמה, זה דבר חשוב כעובד הציבור. תודה לשניכם, ותודה עם הוועדה בראשות של ראש הוועדה ומנהלי בתי הספר. דבר אחד ברור לכולנו, שילדים הם דוברי אמת. כשאנחנו מבקשים לדעת איזה ילד אין מחשב, אז השיטה היא כזו עובדת. ואל תגלו לילדים אחרים. עובדת, שואלים את הילד, יש לך מחשב או לא? ילד אומר, כן. זה שהוא אמר, יש? לא, לא זכר. וילדים אומרים את מחשב. זו השיטה שלנו. השיטה הזו אנחנו לא נעשה חלילה להבניות, כי המטרה שלנו להגיע באמת לילדים שאין להם מחשב. זו המטרה שלנו, לא לתת לילד שיש לו מחשב. אין להגיש שאלה. אז שוב, תודה לכם, בהצלחה.